מיטלי, בואי רגע. סליחה? מה זאת הוועידת בנות הזאת? אני פשוט קצת בדילי, אז את יכולה לספר כל מה שהיה בינך לבין אודי? היה שניסיתי לתאה בו, וזה היה הכי לא מתאים, אז חתכתי את זה. איך יכול להיות שזה היה לא מתאים? אני לא מבינה את זה. יו, רחלי, שוב זה שבגלגול הקודם אודי ואני נועדנו, לא יכולת לסדר שבגלגול הקודם הייתי עם איזה עומר דרור? טוב. אבל איך קלטת כל כך מהר שזה לא זה? נו, איך נראה לך? אמא שלי, הרבבה ושקשקה. ישר עלתה עליי. אתן רואות? גם בגלגול הקודם אמא שלך עלתה עלייך תוך שנייה, והתערבה כמובן. מה, שמה? אוקיי. מיטל עשתה כל מה שהיא יכולה כדי להיפטר מאודי, הכל. יש סיבה שאנחנו לא יכולים להיות ביחד. אנחנו אחים. לא, אנחנו אחים חורגים שגרים באותו בית. שיט. אני נשבעתי שאני בחיים לא אגלה לך את הסוד הזה, אני שומרת אותו כבר שנים. איזה סוד? אנחנו אחים באמת, אודי. אחים בדם. אודי, בנדה הוא גם אבא שלי. אודי סיפר לי מה שאת אמרת לו. אני פשוט לא מאמינה שאת ידעת את זה כל השנים האלה. את מה? אתם באמת אחים, מאמי שלי. אתם אחים, את הבת של בנדה. בנדה הוא אבא שלי? זה מה שהתנשקתי עם אח שלי? אני כל כך מתנצלת שלא סיפרתי לך. אמרתי לך שזה יעבוד? מה יעבוד? תקשיב לי טוב, יא וואח שיט. זה מה שאת הולכת ומספרת על אמא שלך? עכשיו אני יוצאת מפה ואת הולכת להתנצל יפה בפני האח החורג שלך על זה שאת הרבבת לו את המוח עם השקרים שלך. תתביישי לך. תקשיב, אודי, אני... עזבי, אני לא רוצה להתנצלות ממך. די, נו, אל תיקח את זה קשה, זה היה סתם. אל תתנגי. אני לא אתקרב אלייך יותר. אודי, רגע, אבל... לא, לא, זה בסדר, באמת. צדקת. זה היה אידיוטי להתאהב בך. לא יקרה שוב. אמא שלך גאון. ידוע.